ערב טוב. קודם כל הודעה קטנה, בעזרת השם, בראשון לשישי אנחנו עושים באנה רבין בירושלים יום עיון, יום שלם, שבו בעזרת השם נדבר על כל שיטת הרפואה, רפואת עץ הדורות בעזרת השם. אז מי שרוצה להשתתף ביום העיון הזה, אפשר גם בזום, יתקשר אל המשרד שלנו 02-5868-041, 02-5868-041. בהפטרה של השבוע אנחנו קראנו את העניין של שמשון. העניין של שמשון עם הפלישתים הוא עניין מאוד מעניין. מה היה הצורה שבה שמשון והפלישתים שיתפו את הפעולה הזה עם זה, ואיך בכלל אדם שהוא ברמה של שופט של עם ישראל נמצא שם בתוך התומעה הזו. זה בעצם נושא שכמה שנחקור אותו לא נגיע להבנה מלאה שלו. הפלישתים עצמם הם מלשון מבוי מפולש. כפי שמפאר רש"י, שהפלישתים היו ממזרים, שהיו ערבוב של כסלוחים ופטרוסים. דיינו, כסלוח לקח פטרוסית, או פטרוס לקח כסלוחית, ומתוך זה יצאו הפלישתים. זאת אומרת, גם הכסלוחים וגם הפטרוסים הם בני מצרים, וזאת אומרת, הפלישתים, מבוי מפולש, זה שהם מצרים שגרים בעצם בארץ ישראל. זה בעצם מבוי כזה שמקשר בין ישראל לבין מצרים, ולכן ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. מה העניין קרוב? ארץ פלישתים, הם, בהתנהגות שלהם, זו התנהגות מצרית. הייתה שם ערבה רבה, הייתה כמו שערבת מצרים, גם בפלישתים עצמם היו טמאים גדולים, ו... המענה שהעבודה זרה שלהם, שבארץ היום מוצאים כל מיני אזורים שבו היו פולחנים, אז מוצאים שם עצמות של חזירים, ויודעים שזה היה הפולחן של הפלישתים. הם היו בעצם עם שאכל הרבה חזיר והקריב חזירים. להבדיל מהיהודים שכידוע מתרחקים מהדבר הזה. בני אפרים, שהתעוררו לגאולה לפני הזמן שלהם, הרגו אותם פלישתים, הרגו 200,000 איש. ויחזקאל הנביא החיים בחזון העצמות היבשות. אם כן, הפלישתים בעצם, מתוך הדבר הזה שהם מתגלים בתורה, בעניין של יציאת מצרים, הם המעכבים של הגאולה. הגאולה התחלה להיות, במקום שתהיה 210 שנה, 180 שנה, להיות במצרים, אבל בני מצרים שהתעוררו לפני כן ללא כוח אלוהי ממעל שיעזור להם, מתו 200,000 איש, ובעצם רואים גם כן שהפלישתים הם היו אלה שסתמו את הבארות של אברהם אבינו. ואנחנו דיברנו על זה בזמנו, על העניין שהבאר היא בעצם מרמזת את הסוד של האמונה. זאת אומרת, היא עניין של גילוי של מים חיים מן האדמה, והמים חיים אין מים אלא תורה. ולכן פה יש פה גילוי מאוד מאוד גדול, הם סתמו את האמונה בעולם, עד שבא יצחק וחפר את הבארות בפעם השנייה. מעניין ש, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, הראשי תיבות ו, נון, א', ד', א', פ', 142 עולה בגימטריה בלעם. בלעם היה אחד מהיועצים של פרעה, ביד לפרעה לא להכיר באחדות השם. מבחינת מי השם כי ישמע בקולו, יצר מציאות של מבוי מפולש משני הזדים, שזה מבחינת שתי רשויות חס ושלום. הפך אמונת היחיד של עם ישראל, שזה אמונה של יחידו של עולם. אז אם כן, העלייתם של האימפריה האשורית והבבלית בסופו של דבר הביאה תחת השלטון שלהם את הרי פלישתים, שבעצם
כאשר כבשו את יהודה, כבשו גם כן את ערי הפלישתים. ורואים בהיסטוריה שהפלישתים זוכים לעצמאות חלקית, לעתים מעלים מיסים, לפעמים מורדים, בסופו של דבר נחלשים ויורדים מהבמה של ההיסטוריה. ירושה אחת הם הורישו לנו, את השם שלהם, פלישתים. הלא, זה אביו מולידו של השם פלסטין, כן? שמתעלם מהשם של ארץ ישראל. לכן אמר הקדוש ברוך הוא, וייסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, דהיינו שעבירת לנצח את אומת השקר הנקראת פלסטין, יש לנקוט בלשון דיבור שהוא בחינת המדבר דווקא, ולא מלחמה פיזית. ואז הם יהפכו בעזרת השם לבחינת ים סוף, ששם יהיה הסוף שלהם, שכל מהוויים ומהותם זה מדיבורי סרק ושקרים, שמי שמחזק את הדיבורי סרק והשקרים האלה, לצערנו זה אחינו מבני ישראל, כן, שעובדים ימים ולילות למען מטרה נעלה זאת. כן? אז אם כן, הפלישתים הם בעצם הפלסטינים עצמם טוענים היום שהם הצאצאים של הפלישתים האלה. בחסידות מבואר שפלישתים זה קליפת ליצנות. כן? אומר ספר שם משמואל שהנה קליפת פלישתים היא ליצנות מדכתיב, קראו לשמשון וישחק לפנינו. מפורש במדרש, ובמושב לצים לא ישב, מי זה? מי לא ישב? אומר המדרש זה אבי מלך. כן? למה? כי בעצם הם ליצנים. אם כן, המרוק, התיקון של יצחק, היה דווקא בפלישתים, שזה שחוק וקלות דעת, קלות ראש, שמגילים לערווה, הפך המידה של יצחק, שזה יראה ופחד. לכן, בקהילת יעקב, ספר שדבר על ערכים בקבלה, בערך פלישתים, אומר פלישתים, בהם השורה הקליפה של ליצנות. כך שמעתי ממורי החסיד מנחם מנדל מרומנוב, שם שוב מצאתי דבריו משורשים בגמרא, במושב לצים לא ישב, אלו הפלישתים שהיו ליצנים. אגב, הקליפה הזו של ליצנות זה תמיד שיש איזשהו ניסיון בעולם לאיזו רצינות, ללכת בדרך ישר, תמיד הקליפה הזו היא מופיעה, כי אין כמוה בקליפה הזו להרוס כל חלקה טובה ובקלות, כן? לא צריך להגיד דברי חוכמה כדי להרוס. לכן באמת, אתה רואה שכל התשקורת היא בעצם בונה את כל המהלך שלה על דברי ליצנות. שזה בעצם אנטיתזה לתורה ולמצוות. לכן, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, ואומרים חז"ל על במושב לצים לא ישב, זה פלישתים, שהפלישתים היו ליצנים. ואילו היה יודע פרעה שעם ליצנות יכולים להכחיש את כל העולם, לא היו ישראל יוצאים מתחת ידו לעולם. הוא לא ידע את זה, הפלישתים ידעו את זה, אבל הם היו בארץ ישראל. פרעה לא ידע את הדברים האלה. לכן, ולא נחם דרך ארץ פלישתים. אם היה מעביר אותם ארץ פלישתים, בכוח הליצנות היו עושים את הרצינות של ישראל מלהיכנס לארץ ישראל. הפלסטינאים באמת, באמת מנסים להוכיח שהם צאצאי הפלישתים. מנסים להוכיח את זה במחקרים ארכיאולוגיים, אבל באמת כמוהם הם עושים צחוק וליצנות מכל הקדוש והיקר לעם ישראל. לכן כתוב במסורה פעמיים, אינך הרע ויולדת בן. פעם אצל ישמעאל, אבי הערבים, ופעם אצל שמשון, שתפקידו היה להתחיל במלחמה עם פלישתים, כמו שכתוב, כי הנה חרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן, והוא יחל להושיע את ישראל מן הפלישתים. וכן, בבראשית אנחנו רואים אותו לשון, ויאמר לה מלאך אדוני, הנה חרה ויולדת בן, וקראת שמו ישמעאל, כי שמע השם אל עונייך. אולי זה הקשר בין פלישתים לבין פלסטינאים, כי שמשון החל במלחמה עם הפלישתים. מי סיים את המלחמה עם הפלישתים? מי הוריד אותם מהבמה של ההיסטוריה?
זה היה דוד המלך. זאת אומרת, אחרי דוד המלך, הפלישתים כבר לא חוזרים לעוצמה הקודמת שלהם, כי דוד הוא זה ששחרר את ישראל מעול הפלישתים. שתי מערכות הוא ניהל בעמק רפאים, ליד תחת הרכבת של ירושלים היום, שם הייתה מערכה. וכתוצאה מהמלחמות האלה, דחק אותם מהאזור של ההר והשפלה, עד שהכניע אותם, אבל לא לגמרי, תמיד נשארו שם קצוות, ממלכת ישראל מתפלגת, וככל, לא יכול לדעת, ככל שנחלשת האחיזה היהודית בארץ ישראל, הפלישתים מרימים ראש. אנחנו רואים שדור אחד אחרי ההתפלגות של הממלכה, אנחנו קוראים על נדב בן ירובעם, שנלחם בפלישתים בגבעתון, ועוזיהו מלך יהודה מצליח להכות בפלישתים, כמו שכתוב, והוא פרץ את חומת גת ואת יומת יבנה, ואת חומת יבנה ואת חומת אשדוד, ובנה שם ערים להתיישבות יהודית, ושוב עובר דור, ובמאה אחז בנו משתלטים הפלישתים על בית שמש ואיילון, באזורים נרחבים מסביבותיהם. זאת אומרת, במילים אחרות, הם היו תמיד קוץ. מי שהוריד אותם מגדולתם זה היה דוד המלך, אבל לא הוריד אותם לגמרי. עדיין נשארו כל הזמן להפריע. אבימלך, כשהוא מלך פלישתים, הוא ידע במזל שלו שיהיה מאבק בין זרעו לבין זרח אברהם. זרח אברהם. לכן הוא משביע את אברהם. ואתה ישבעה לי באלוהים, הנה אם תשקור לי ולניני ולנכדי, כחסד אשר עשיתי עמך, תעשה עמדי ועם הארץ אשר גרת בה. ויאמר אברהם, אנוכי ישבע. באמת, אברהם אבינו על זה שהיה מוכן להישבע לאבימלך על הדבר הזה, ובעצם לא שם לב לתחבולה שבה נקט אבימלך, הוא נענש על זה. בפסוק כתוב שם, ויקח אברהם צאן ובקר, ויתן לאבימלך ויכרתו שניהם ברית. נו, מה רע בזה? לכאורה, הנה, ברית עם הפלישתים. ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדיהן. ויאמר אבימלך אל אברהם, מה הן השבע כבשות האלה, אשר הצבת לבדנה? ויאמר, כי את שבע כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לעדה כי חפרתי את הבאר הזאת. אוקיי? בעצם אברהם אבינו אכפת לו על הבאר, אבל בעצם בגדול אבימלך פה מציב לו פה איזשהו פח. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כך אומר המדרש בראשית רבה, אתה נתת לו שבע כבשות, חייך, שאני משעה שמחת בניך שבעה דורות, והם מחריבים מבניך שבע משכנות, שזה אוהל מועד, גלגל, שילו, נוב, גבעון ופעמיים את בית המקדש. בשבעה חודשים ישעה ארוני בבית בשדה פלישתים. ככה דברי המדרש. מה בעצם המדרש פה רומז? אתה לא יכול לעשות חוזה ובריתות על ארץ ישראל. ארץ ישראל זה ארץ אשר עיני השם אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. ואתה לא יכול, אין לך זכות, לאף אחד אין זכות, לעשות בריתות וחוזים על ארץ ישראל. כל מי שעושה בריתות וחוזים על ארץ ישראל נענש, זה בעצם לא יכול להתקיים הדבר הזה. אבל מה הקצף הגדול על אברהם? מה? סך הכל נתן שבע כבשות, מה העניין פה? בעצם צריך להבין, המתנות האלה שנתן אברהם, שזה בחינת הקדושה לאבימלך, שהוא בחינת הסיטרא אחרא, זה בחינת ניצוצות קדושה שטבועים בקדושה, ששייכים בעצם לארץ ישראל, וכל עוד הניצוצים האלה לא נגאלים, אין גאולה. ואתה הולך ונותן אותם לאבימלך, שיהיו בידו של אבימלך, בעצם אתה גורם לגלות להימשך עוד יותר. כל מנהיגי ישראל, במיוחד אלה שהם בחינת משיח, כמו שמשון שאנחנו מדברים עליו, התפקיד הגדול שלהם זה להחזיר את אותם ניצוצות קדושה שטבועים בתוך האומות, לתוך הקדושה. זה הפך ניצוצות? זה חלק מזה, כן. עכשיו, הכל נהיה בדברו.
כשאברהם אבינו לוקח את, את אותם ניצוצות ויוצא אותם לאבי מלך, הוא גורם עיכוב חזרת ישראל לנחלתם שבע דורות. מי יודע איזה נזקים כל החוזים האלה שעושים איתם, עושים לנו לכמה דורות הדברים האלה. והכי גרוע זה שמי שמלמד אותם, ומי שמסית אותם, ומי שמחמם אותם, ומי שמחזק אותם, זה אנשים מפה, מבינותינו, שלוקחים כסף מהשוק האירופי המשותף, במיוחד מגרמניה. גרמניה הם שהיו אבי אבות ההשמדה, אלה שלקחו והתחילו את שתי מלחמות העולם, הראשונה והשנייה, מצד אחד לוקחים איתנו כסף גדול על הצוללות שהם עושים איתנו, ואת הכסף בעד השנייה, את הכסף הזה, נותנים לכל עמותות השמאל פה בארץ כדי לחזק את ההתיישבות הפלסטינאית בארץ ישראל. כותב הגרמה משקלוב, שבע כבשות עולה בגימטריה עם הכולל 1,100. מה זה 1,100? זה בדיוק גימטריה, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. תעשה את הכל בחשבון, עולה 1,100. כאילו אברהם אבינו לא נתן לו שבע כבשות, נתן לו קומה שלמה של נרנחי, כן? וכאשר חטא האדם הראשון ועבר על ציווי השם ברך, נמשכו מזה, מהנרנחי שלו, 1,100 מיני חושך ואפלה. כך כתוב בזוהר הקדוש, שזה מעשה 11 ספירות הקליפה, שכל אחד נכללת מ-10 ו-10 מ-10, הרי זה 1,100, זה כנגד 11 ארורים, 11 בחינות ארורים שמוזכרים בפרשת כי תבוא. אז אם כן, הזוהר הקדוש אומר, זה כנגד זה. אדם הראשון חטא, ועל ה-1,100 בחינות, שזה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, השתלטו 1,100 מיני חושך ואפלה. ואת ה-1,100 האלה, שזה גימטריה שבע כבשות, נתן אברהם אבינו לאבי מלך. את זה לעומת זה עשה אלוהים. 1,100 מיני חושך כנגד הנרנחי, כדי להעיר עכשיו את ה-1,100 מיני החושך האלה, צריך הצדיק לעלות על כנפי נשרים. מה זה כנפי נשרים? כנפי נשרים זה רמז לכתר. אז הכתר נקרא, סליחה, זה רמז למלכות. המלכות נקראת נשר. ויש לה חיילים. החיילים האלה הם בעצם נקראים בעלי כנפיים. ונקראת נשרי המרכבה. וכולם מגינות על ישראל ופורסים כנפיהם על ישראל ומצילים אותם מכמה צרות. אם כן, הצדיק צריך לעלות על כנפי נשרים, למה? נשר, כמה זה עולה נשר בגימטריה? שין וריש, 500. נון, 550. בית פעמים, 550, זה 1,100. לכן כנפי נשרים, מיעוט רבים, 2. אז אם כן, אותם כנפי נשרים צריכים להיות ברשות הצדיק. רשות צדיק עולה גם כן גימטריה 1,100. והוא צריך לקנות 5 פעמים בחינת אור. מה זה 5 פעמים בחינת אור? 5 חומשי תורה, שכל אחד מהם זה עמוד של אור, ובעצם אנחנו רואים שחמש פעמים אור זה עולה גימטריה 1,035. זה סוד אלה. אלה א' זה 1,000, למד א' זה 35, והסוד הוא מאלה נפצה כל הארץ, זאת אומרת שהניסוצות קדושה הם מתפזרים, נפוצים כל הארץ, והצדיקים שבכל הדורות בכוח התורה צריכים לכנס את אותם ניסוצות קדושה, ואילו אברהם אבינו בטעות ובפח שתמן לו אבי מלך על ידי הברית הזו פיזר את אותם ניסוצות קדושה ובעצם העמיק את הגולה של עם ישראל, כן? צריך אדם לכבוש את יצרו, ובמידה וזוכה, אזי את 7 כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לידה, כי חפרתי את הבאר הזאת. אברהם אבינו הוא היה מקרב אנשים. הוא חשב שאם הוא ייתן לו את 7 כבשות האלה, אותם ניסוצות קדושה שהוא ייתן לו, הם בעצם יקרבו את הפלישתים, את אותו אבי מלך, מלך פלישתים, להפוך להיות מאמין בשם.
הניסיונות האלה של כיבוש, כיבוש היצר, שרמזים בשבע כבשות, הם העדות, כי הצדיק, אברהם אבינו, חפר את הבאר. אוקיי, צדיק זה יסוד. באר זה מלכות. אם הצדיק חפר את, את הבאר, יש פה ייחוד. כן, ייחוד של יסוד ומלכות. אומר, אומר לעצמו אברהם אבינו, אני עכשיו, ברגע שהוא יודע שאני חפרתי את הבאר, אני הצדיק, עשיתי פה ייחוד, אז שבע הכבשות האלה ניצוצות קדושה שיגיעו אל הפלישתים, ואנחנו בעזרת זה נוכל לקרב אותם לתוך, לתוך עם ישראל. רק מה, לא לקח בחשבון שזה קליפת ליצנות. בקליפת ליצנות אי אפשר להחזיר אותה ברצינות פנימה. הלץ, גם שהוא סובל, הוא עושה מהכל צחוק. לכן ליצנים, יש להם הרבה מאוד סבל ללצים. הלצים תמיד, השבט מכה בהם, אבל הם עושים מזה עוד יותר צחוק, עוד יותר צחוק, וככה על ידי הצחוק, הם תמיד יוצאים מהדבר הזה. כן, לכן, אנחנו עכשיו מדברים על, על שמשון. כן, בשמשון צריך להיכנס עכשיו לתוך שער החמישים של הקליפה, שמרומז במילה פלישתים, למה? פלישתים זה פלשת יוד מם, כן? היוד מם זה 50. פלשת, מפולש, מבוא מפולש. יוד מם עולה 50, שעבודת הצדיקים הוא צריך לשבור את הנון של נחש ליוד ומם, ואז מנחש אם תשבור את הנון שלו ליוד ומם, נהיה לך אותיות משיח. דיינו, יש פה עבודה בעצם להיכנס פנימה. אז בעצם כמו שאברהם אבינו נותן את השבע כבשות האלה, צריך עכשיו שמשון להיכנס לתוך פלישתים ולקחת כביכול את הניצוצות קדושה של השבע הכבשות שנתן אברהם אבינו לאבימלך. זה בעצם הייתה העבודה שלו וזה בעצם, על זה הוא מוסר נפש, יהי דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, זה לעומת זה עשה אלוהים, הוא רוצה להפוך את הנון של פלישתים ליוד ומם ואז מנחש יהפוך לאותיות משיח, ולכן השם שלו שמשון. שמשון זה שמש קטן, כן? כל וו נון בסוף זה עושה את זה דבר קטן. חמור חמורון, סוס סוסון, עושה אותו קטן, כן? את זמן עיתון, זה זמן קטן, להקטין את הזמן, כן? אז אם כן, יוצא פה מהדבר הזה, שכאשר אם שמשון מצליח להפוך את, היוד, את הנון הזה ליוד מם, הוא בעצם עושה גילוי משיח. הוא בעצם ממשיך אור לאותם 50 שערי תומה של הפלישתים, ולברר את אותם ניצוצות שפלט אותם הענן להחזירם למחנה ישראל. זה קורה כל הזמן המהלך הזה, שהקדושה פולטת שפע אל הקליפה. אברהם מתחיל, נותן לאבי מלך. במדבר, פלישתים הולכים אחרי כל אלה שמתקשים ללכת, הנחשלים, נחש שלים, והם מצליחים עוד פעם, שלים של יוד מם, של הבחינה הזו של שבירת הנון ליוד מם, לוקחים אותם לתוכם, על ידי זה מחזקים את הכוח שלהם. עכשיו צריך לבוא שמשון ולהציל את אותם ניצוצות, ולכן הוא יחל להושיע את ישראל. למה הוא יחל? מה, זה רק התחלה. הפלישתים הם היו הראשונים, שהם בעצמם הפרו את השבועה בין אברהם לאבימלך. הם לחצו את ישראל, הרי השבועה הייתה, אף אחד לא יפריע לשני. מי התחיל להפריע? הם. הם באו והתחילו לנסות ללחוץ את ישראל. לכן יחל, מלשון גם כן לחלל. אתם התחלתם לאחל את השבועה, זה גם לא חל עליי, אני יכול גם כן עכשיו להתנקם בכם על מה שאתם מתנכלים לישראל. אז אם כן, החילול השבועה, אף על פי שהייתה בהיתר, עלתה לו בסופו של דבר בחיים שלו. זאת אומרת, זה לא פשוט. אף על פי שהם החלו, אבל בעצם שמשון מוסר נפש, הוא מפר גם כן, אבל הוא עובר על שבועה שאמר אברהם. כן, כאילו הגמרא, מסכת סוטה, אמר רב חמה ברבי חנינה, אוכל שבועתו של אבימלך, נכתיב, אם תשקור לי ולניני ולנכדי. מה זה אם תשקור? הכוונה היה, אם תעשה רע,
עם עדי, ועם עם הצאצאים שלי. הפלישתים עושים רע. הם התחילו. שמשון מחזיר להם, בראש שלהם, כן? אוכל שבועתו של אבימלך. בטלה לשון לא יחל, לא יחל דברו. לפי שהם עברו על השבועה תחילה, לכאורה, אין בעיה גם כן לעבור. אבל ביר בתורה תמימה, בטלה השבועה שהשביע אבימלך לאברהם, ושבניו של אבימלך, הם פרצו את הגדר תחילה והתגערו בישראל. מכאן מוכח, דשניים שנשבעו זה לזה, ואחד עבר על השבועה, גם השני נפטר משבועתו. הוא לא יושב ויחכה שירביט לו ויגיד לו, אתה נשבעת, גם אתה נשבעת. אם כן, למה אתה התחלת להפר את הדברים? ולמעשה, אז אם כן, אם תשקור לי, לני ולנכדי, ג' דורות. למה ג' דורות? עד כאן רחמים של האב על הצאצאים שלו. אבל יותר מזה לא. ולכן, בימי שלמה, היה חי עוד נכדו של אבימלך. ואם לא כן, לא היה צריך לומר, אוכלה שבועתו. כיוון שבימי שמשון, הנכד של אבימלך, נין מה שאנחנו קוראים היום, הוא עדיין חי, אז לכן, השבועה הזו אסור הייתה שתוכל. אבל כיוון שהם התחילו תחילה, אז למעשה לשמשון היה מותר. אבל עם כל זאת, באנשים גדולים יש, איך אומרים, כחוט השערה. ובעצם בסופו של דבר הוא מת, וזה עלה לו הדבר הזה, כמו שאומרים, בחיים שלו. לכן לשמשון היו בראש שבעה מחלפות. שבע מחלפות. זאת אומרת, כל אחד מהמחלפות האלה זה כוח. אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, הוא אומר ככה, שבע מחלפות ראשו של שמשון, למה שבע מחלפות ראשו? זה בחינה של מוחין. והשערות הם מותרי המוחין. לכן דווקא שבע מחלפות, בחינת שבע מידות, שחולפים ועוברים במחשבה שבמוח. ידוע, המידות, חסד גבוה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, בעצם כל הזמן הם מעלים ריקושטים למוח. המוח צריך לחשוב איך לעשות חסד. האם זה חסד או לא חסד? איך לעשות גבורה? זה גבורה או לא גבורה? איך לעשות את התפארת? זה ככה או לא ככה? זאת אומרת, במילים אחרות, כל הזמן המידות חולפות ועוברות במוח של האדם. אז זה שבע מחלפות ראשו של שמשון, שכל הזמן בדק את הדברים שלו, לראות עם הדברים שלו על פי הדעת הישרה. כי המחשבה שבמוח היא כפי המידות שבאדם. לכן אנחנו אומרים, רחמנא ליבא בעי. כי אם המידות של האדם לא טובות, וכתוב דרך ארץ, קדמה לתורה, זה כמו נזם זהב באף חזיר. לא שווה שום דבר, כל עבודת השם שלו. העיקר זה המידות, רחמנא ליבא בעי. וכפי המידה שאדם אוחז בה, כך חולפים ועוברים עליו מחשבות שבמוח. דהיינו שאותם שבע מחלפות שהיו לראש השמשון, הם היו אותם נדוסות קדושה שלא בירר, ולכן היו לו לרועץ. זאת אומרת, במילים אחרות, מה זה סימל אותם, אותו גידול שערות שהיה לשמשון? מה זה סימל אותם, אותו גידול שערות שהיה לשמשון? שמשון נכנס לקליפה כדי להוציא משם מה שאברהם התחיל ונתן לשבע כבשות לאבימלך, ומה שבעצם הפלישתים זינבו בישראל בבחינה של הנכשלים. וכביכול, השערות זה בחינה של דינים, וזה דינים שעדיין לא מבוררים, כן? ולכן כל הדבר הזה בעצם מרומז בעניין של שבע מחלפות ראשו של שמשון, וזה אותם ניצוצות קדושה שניתחו לקליפה כנגד אותם שבע כבשות שמשר אברהם אבינו למלך גרר. ולמה הוא נקרא אבימלך מלך גרר? הוא גרר, אתם יודעים מה עושה גרר? גרר גורר מכוניות, נכון? אז אבימלך גרר את אותם ניצוצות קדושה לשער החמישים של קליפת פלישתים. כמו שאמרנו, פלישתים, פלשת, י' מ' זה נון. ולכן, כיוון ששמשון מנסה עכשיו לגאול את אותם הניצוצות, הם נכנסו לו בתוך המחלפות ראשות, ולכן היה לו הרבה מאוד כוח.
אבל שגילחו לו את השערות, ולקחו את השערות וזרקו אותם, בעצם איבד את כל הבירורים שהוא ניסה לברר, ואז פתאום נהפך להיות לחסר כוח. מה אני עושה פה בכלל? איך אני הגעתי למקום הזה? תסתכלו בכלל על שמשון. שמשון הולך עם נשים גויות. כל הנשים האלה הם לא נשים שהתגיירו. כתוב בפירוש שהאבא ואמא שלו אומרים לו, מה חסר בנות בישראל שאתה לוקח את בנות הערלים האלה? לא ידעו כי מהשם יצא הדבר. זאת אומרת, יש פה איזו טוענה כדי להגיע לכל הבחינה הזו. אבל עם כל זאת, חשבתם פעם, למה לשמשון אין ילדים בכלל? היו לו כמה וכמה נשים פלישתיות, ומכל הנשים האלה אנחנו לא ראינו שיש לו ילדים. בסופו של דבר, בסוף ימיו, הפלישתים עשו אותו תוכן בבית האסורים. חז"ל מסבירים שתוכן שם זה לא תחינה רגילה, אלא מלשון לאחר תתכן אשתך. זאת אומרת, במילים אחרות, עשו איתו זנות, הפלישתים, כשהוא היה בבית האסורים, כדי להתעבר ממנו, ואחד מבניו, כתוצאה מהדבר הזה, היה למעשה גוליאת. גוליאת בן ערפה, כן? בעצם שהוא קשור גם כן לאורפה, הוא היה בעצם מצאצאים של שמשון הגיבור, שהתערב בזרע פלישתים, ולכן יצא כזה גדול, גדול וחזק. עכשיו דוד המלך צריך עכשיו להיאבק עם שמשון, כן? סליחה, להיאבק עם גוליאת, שזה בעצם פלא גדול. למה? כי דוד יוצא מרות, וגוליאת יוצא מאורפה שהתערבבה עם הזרע של שמשון, ובעצם יצא פה מהלך ש כאילו כמו שני בני אחים שצריכים, בני דודים שצריכים להילחם אחד בשני. לילה, לא ילדים, לילה? לא, לא כתוב. וטוב שכך. למה? כי כל ילד כזה שיוצא בתוך הפלישתים, בסופו של דבר היה כנגד עם ישראל. אתה רואה את זה היום, יהודיות שמתחתנות עם ערבים, הצאצאים שלהם יותר מחבלים ומחבלים. אז אנחנו מדברים פה על, יש בערך, אני יודע, כבר, המספר הזה, יש לי אותו כבר הרבה מאוד שנים, 50,000 נשים יהודיות בכפרים ערביים. בוא נגיד שכל אחד בממוצע יש 5 ילדים, אנחנו מדברים פה על עם שלם, 250,000-300,000 ילדים שהם מאמא יהודייה ואבא ערבי. זאת אומרת, על פי היהודים הם יהודים, ועל פי הערבי הם מוסלמים. ובאמת, הם מתנהגים כמו גדולי שונאי ישראל. הם יותר שונאים מהחוקה. הם צריכים להוכיח את עצמם, כן? אבל מה, כאילו, יש פה עניין פה בתשקורת, יש פה עניין פה בממשלה, ויש פה עניין בזה, לפרוץ את כל הגבולות, לערבב את כולם, כדי ש... איך אומרים, כל הגדרות של המשפחה יהרסו. למה? כי כשאין גדרות למשפחה, ילדים שנולדים, אף אחד לא אכפת לו מהם, כן? אין לו אבא, אין לו אמא, לא אכפת לו, לא אכפת, הוא זרוק בלי שאף אחד אכפת לו ממנו. מה יצא ממנו? כל פרוץ. כותב בתנ"ך, ותלד האישה בן ותקרא את שמו שמשון, ויגדל הנער ויברכהו השם. ותחל רוח השם לפעמו במחנה דן בין צורעה ובין אשתאול. מהו מחנה דן? מהו מחנה דן ומה מחנה דן עושה בין צרעה לאשתאול? הרי המקומות האלה הם לא בשבט דן. שבט דן הוא בכלל בצפון. השטח הזה שבין צרעה לאשתאול זה בכלל שבט יהודה. כמו קריית יערים. אלא ששבט דן חנו באותם המקומות כי דחקו אותם הפלישתים מהנחלה שלהם עד שנפלה להם נחלה. לפיכך נקרא מחנה דן. הם היו במחנים וחיפשו בעצם נחלה. עדיין לא היה להם נחלה באותו זמן. לכן יהודה נתנו להם לחנות בתוכם, לכן הם חנו בקריית יערים. בכלל, אבל השילוב הזה שבין דן ליהודה לאורך כל הדרך הוא שילוב מנצח. הרי אמו של שמשון הייתה מיהודה, ואבא שלו היה משבט דן, אז הנה שילוב של דן ויהודה. בונה בית המקדש היו מיהודה ומדן. כן, אז בכלל אנחנו רואים שיהודה זה השבט החזק ביותר, דן זה השבט
נמוך ביותר. יהודה הוא ראש ל, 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 כאילו, ראש המחנות, ואילו דן הוא המאסף לכל המחנות. זה כמו עיגולים ויושר, זה כמו חיבור שהנמוך ביותר עם הגבוה ביותר. אז כיוון שדן הוא סוף המחנות, מה קורה אחרי המחנות? מה מתחיל? אם המחנות זה קדושה, סוף המחנות, משם מתחיל קומת הקליפה, נכון? אז אם כן, צורה ושתעול הם רומזים למקומות שיש בהם יניקה של סיטרא אחרא. כאשר צורה זה הנוקבה של הסיטרא אחרא, ואפשר אולי לרמוז בזה מה שכתוב בתורה, גם את הצירה השלח בהם, צירה צורה אותם אותיות, ושתעול זה גימטריה 738, זה רמז לזכר של הקליפה, זה עולה כמניין כוח שני יצרים, וכן כוח נסתר. כן? אלה בעצם הכוחות, אם כן, צורה ושתעול, זה זכר ונקבה של הסתרה אחרא. משם יש יניקה, זה סוף המחנות. ובעצם מסתכלים ורואים שהגמרא אומרת, מה היה הכוח הגדול של שמשון? רוח הקודש שלה שורה עליו, והיה תוכן ערים זה בזה. זה מראה את הכוח העצום שהיה כאשר שורה עליו שכינה. כאשר אתה לוקח שני ערים ותוכן אותם, הם כבר לא נהיים ערים, נהיים קמח. אני יודע מה הם נהיים. עוסקים להיות ערים. כך הכוח של שמשון זה להפיל את עמודי הבניין עצמו, למעשה הוא התאבד, סוג של התאבד, הוציאו לו את העיניים, תחשבו את המהלך שהיה שם, שכאילו הגיבור הזה שפתאום מוטל ככלי בלי חפץ, אין לו שום כוח, מגלחים את מחלפות ראשו, מוציאים לו את העיניים, כן? והוא בעצם לא שווה שום דבר. ואז כשהיה לו את הכוח האלוהי בתוכו, הוא היה מתנוענע מהירות מהירות למקום למקום. תראו כל הדברים שהוא עשה, באיזה מהירות, תפס שועלים, קשר אותם, שם אש בתוכם, עשה זה, הרים את השערים של, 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 של העזה. תראו, היה אדם עוצמתי ביותר. והשערות שלו, כך כתוב במדרש, היו מקישים זה בזה. ולכן, יעקב אבינו, הוא בירך את השבטים לפני המוות שלו, לפני מותו, כשהוא בירך את דן, אמר, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. יהי דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך יקבה סוס ויפול רוחבו אחור. לשעותך כי ביתי השם. מה קשור עכשיו לשעותך כי ביתי השם לתוך מה שאתה אומר פה? מה שאחד השני? הוא בתך כיוון על שמשון וראה שהוא בחינת משיח, אבל פתאום הוא ראה שמשהו רע יקרה. ולכן צעק לשועתך קיוויתי השם. הרמב"ן אומר, לא היה בכל שופטי ישראל מי שנפל ביד אויביו. תן לי שופט אחד שנפל ביד אויביו. כולם ניצחו במלחמות, כולם נהיו שופטים, כולם שקטה הארץ אחריהם, אבל שמשון הוא נפל ביד אויביו. הקטע הוא ש-40 שנה אחרי שהוא מת הם עוד היו מפחדים ממנו. למה? הוא אומר, זה יצא לנו מאיפה יצאנו והרג פה כל כך הרבה, הרג במוות שלו יותר. למה? כי בכל פעם כתוב, והיה השם עם השופט והושיעם מיד אויביהם כל ימי השופט. והוא היה בעצם האחרון לשופטים. כן? אחריו התחילה תקופת הנביאים. שמואל היה מיד אחרי שמשון. הוא כבר נביא. הוא לא נלחם להם, ובימיו של הנביא, כבר מלכו המלכים. וכאשר ראה הנביא, שזה יעקב בנבואה שלו, את תשועת שמשון שהיא נפסקת והיא זמנית והיא לא נצחית, הוא לא יגמור את העבודה, הוא נישט משיח, הוא לא משיח אמיתי, לא משיח סופי, אמר לישועתך קיוויתי השם. לא ישועת נחש ושפיפון, אלא אני רבשע לא בשופט, אלא באחרית הימים
והתשועה תהיה תשועת עולמים ולא תהיה תשועה זמנית. אז פרשו במדרש, יעידן נחש עלי דרך. מדמה את שמשון שיצא מזרע דן לנחש. למה? עיקר הדימוי של נחש זה בעצם בגלל הסוף שלו, איך שבעצם הוא נקם. מה נחש זה? הוא בעצם כתוב מצוי בין הנשים. כתוב, במדרש כתוב שהנחשים אוהבים ללכת איפה שיש נשים, לא איפה שיש גברים. גברים ירוצצו להם את הראש, נשים יברחו מהם, כן? אז שמשון במנוח מצוי בין הנשים, הפלישתיות שאינם בנות עמו. מה נחש נאסר בשבועה? כתוב שמאלפי נחשים ילחשו להם דברים, הזהרות והשבועות, כך הם צודים ולוקטים אותם למונעה מפעולה. כך שמשון במנוח נאסר בשבועה, שהיה ירא את השבועה מלעבור עליה, ופלישתים שידעו על כך, בכך לחדו. אז זה מעניין, הוא פחד משבועה, לכן השביעו אותו שיגיד את האמת, והוא אמר, שפחד משבועה, למה? בגלל השבועה הזו שנשבע אברהם אבינו לאבימלך. ויאמר להם שמשון, ישבעו לי. זאת אומרת, מה אתה מבקש שם עם פלישתים, בחורים פלישתים, להישבע לך? להישבע לך במי? בכמוש? במולך? במי? אבל הוא מחזיק אותם לנאמנים בשבועה, והם נשבעו ולא עמדו בשבועתם. לאחר שלחדו, ביקשו לשלוח בו יד. מה נחש זה כל כוחו אינו אלא בראשו? כך שמשון, אם גולחתי ושר ממני כוחי. מה נחש זה ארסו מחלחל לאחר מיטה? אף שמשון, תוך כדי מותו, הפיל את עמודי הבית והמית עם רב במפולת שהפיל בשעת המיטה. והיו המתים אשר המית במותו, כן, יותר מאשר בחייו. אז אם כן, יוצא פה שכל המהלך הזה של שמשון במותו, כמו שכתוב, קראו לשמשון וישחק לנו, עוד פעם, הפלישתים האלה, קליפת ליצנות, עושים צחוק מכל דבר, והם לא תיארו לעצמם שהוא יהרוס את הבית על ידי זה שהוא, אמר רבי לוי, כתוב על הגג כ3,000. זה מה שהיה על שפת הגג, שהיו צופים משם. אבל מה שהיו בשורות אחורה ולאחורי אחורה, אין אף בריאה יודעת. כן? זאת אומרת, היו שם 10,000, כן? ואתה אומר, וירדו אחיו וכל בית אביו, וישאו אותו ויעלו ויקבירו אותו בין צורה ובין אשתול בקבר מנוח אחריו. אתם יודעים, קורה עכשיו איזה קטסטרופה, רעידת אדמה או משהו. כל עוד השלטון יכול, הוא שם צבא ברחובות כדי שלא יבוא ויבזזו, נכון? אתה מדבר פה עכשיו על המקום הכי קדוש שלהם, התיאטרון שלהם, אני יודע, ההיכל שלהם, זה נהרס. איך זה יכולים לבוא עכשיו אבא שלו והאחים שלו, ולקחת אותו מבין ההריסות. אתם יודעים, זה לא פשוט. תחשבו עכשיו על רעידת אדמה שהייתה, אני יודע, בטורקיה. אנשים יחדים מתחת להריסות של בניין, אין טרקטורים ודברים כאלה להרים את ההריסות. איך מוצאים אותו? הוא צריך להיות למטה, מתחת לכל המקום הזה שהוא הרס. כן? בכל אופן, זה מראה שבעצם היה אנדרלמוסיה כל כך גדולה שם, שאף אחד לא שמר את המקום. וכל זה מכוח יעקב אבינו שביקש רחמים על דן, ויפול רוכבו אחור, יחזרו הדברים לאחוריהם, סביב הבית, רחוק ממקום עומדו, והמקום שלו יישאר פנוי בלי מפולת. זאת אומרת, לכן הם הצליחו להגיע עד אליו. הבית נפל, כן, אולי נפל עליו איזה עמוד או משהו, אבל תכלס, כל האזור שלו נשאר נקי. בלי זה, כדי שיוכלו האחים להיכנס מתחת להריסות ולהוציא את הגופה שלו משם ולהביא אותה לקבר ישראל. אז אנחנו רואים פה ששמשון נכשל בלהביא גאולה. ואחד הסיבות שמעשה שמשון לא הביא גאולה, משום שהמעשה היה מבחינת התערבות הדלאלה, דהיינו, התערבות עליונה שלא קרבה לה התערבות תחתונה. איך ראינו פה בכתוב? והיא איש אחד מצורעה, משפחת עדני, ושמו מנוח ואשתו הכרה ולא ילדה. וירא מלאך השם אל האישה, ויאמר אליה, הננה את הכרה ולא ילד וערית ויד בן. כשבא מלאך האלוהים אל אשת מנוח, קראו לה צדלפונית,
זה היה מבחינת התערות הדל לאלה. הם לא עשו שום דבר. הם לא פעלו מלמטה כדי שירד אליהם מלאך. הם לא ביקשו שום התערבות מלאך. אפילו כתוב שהוא נבעל מנוח ששמע שמלאך נגלה אליה. בכלל זה שהוא נגלה אל האישה ולא אל הגבר, על זה אומרים חז"ל, מנוח עם הארץ היה. איך זה יכול להיות שהתגלה לאשתו ולא אליו? בכל אופן, כתוב, והוא יחל להושיע את ישראל. דיינו, יש פה התחלת ישוע לבד, אבל אין פה גמר ישוע. שהגמר יהיה דווקא עדי משיח מיהודה. דווקא הוא זה שיברר לגמרי קדושת שורש ישראל, אף שאחר שחטאו, עד שביום ההוא יבוקש אבון ישראל בעינינו. יגיע יום, תחפש אבונות, לא תמצא. כולם יהיו צדיקים שלמים. אז אם כן, שמשון הוא התחלה של תיקון. אבל משום שההתעוררות לישועה באה על ידי השם בעצמו, ועל ידי שליחות מלאך אלוהים. זאת אומרת, זה היה בעצם החיתום של תקופת שופטים, תחילת תקופת מלאכים, ודווקא הגילוי היה לאשת עם ארץ, למרות שהיה צדיק, כתוב, האיש אחד מצורה, מפרשים חזש, ויהי גימטריה 31, שהוא היה אחד מ-31 צדיקים שבדור, ולא ראינו שום מצוי שהתפלל על זה, רק... אחר כך נאמר, ויעתר מנוח, בלשון ויעתר, הוא הופך, הופך, הופך בדברים, עד שנגלה עוד פעם לאשתו מלאך, מלאך השם. אם כן, בסופו של דבר, אם כן, אנחנו רואים שההתעוררות היא מלמעלה ולא מלמטה. אז אם כן, חז"ל אומרים, מנוח עם הארץ היה, דכתיב, הילך מנוח אחרי אשתו. כותב רבי יוסף ג'יקטיליה בשערי הורה, אבל תראה שאפילו מנוח לא היה מבין שהמלאך מדבר עמו, כי עם הארץ היה. והעד, כשראה מנוח את מלאך השם עולה בלהב המזבח, נתיירא ואמר לאשתו, מות נמות כי אלוהים ראינו, מה יהיה עלינו? והנה עם כל זה היה בעל מעשים טובים, והמדרש מספר שבועז, בועז זה השופט איבצן, נענש שלא הזמין את מנוח לסעודה שעשה לנישואי 30 בנים ו-30 בנות וכולם מתו באבון זה, כן? זאת אומרת, בועז, לפני שהתחתן עם רות, הוא קראו לו השופט איבצן, והוא חיתן 30 בנות ו-30 בנים, ואחר כך בעצם הוא התחתן עם רות. ומעניין פה שמההפטרה של שמשון, זה תמיד בא אחרי שבועות, שבו בעצם נהגו לקרוא מגילת רות, שבה כתוב על צאצא של בועז, שכן שרד, והוא עובד אבי ישי, אבי דוד. ואולי זה סוד שאמרה נעמי לרות, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך, רמז למנוח שעתיד לבוא. ולכן נאמר, באיש אחד לשאול חשיבות, אמרו חז"ל, כמו שאמרנו, שמנוח היה אחד מ-30 צדיקים שבדור, אבל אשתו הייתה עקרה, כי הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילה של צדיקים. מצד שני, נראה שהקליפה תפסה את שמשון על ידי בנות הערלים, בעיקר דלילה. זאת משום שנולד בן לעם הארץ, כמו שאמרנו, שלא חינכו אותו לעסוק בתורה. אולי אפשר לפרש, עכשיו הרגיעה פלונית ומצאה לה מנוח. כביכול היא מצאה את מנוח שהיה עם הארץ, ולא דווקא ניתנה בפיקדון הנשמה העצומה הזו שהייתה מבחינת כוחו של אדם הראשון, שמורד שמשון בעיניים שלו. נדמה על הקליפה כי שולט אדם בליעל באדם קדושה. אבל כל זה בסופו של דבר לרע לה, לקליפה. אף על פי כן, לפני מותו, הוא בעל כורחו, עיבר את אחת הפלישתיות, שזה אורפה, בזרע של גוליאת, כמו שכתוב לשעותך, קיוויתי השם. כן? ולמעשה, ככה כותב החתם סופר, פלא פלאים, כותב ככה, דע לך, כי אורפה ורות היו נשואות לשרי יהודה, מחלון וכיליון, והם שני עמודי הבית, יכינו בועז. יכינו הקדושה שנקלטה קצת באורפה, שהייתה הכנה למלכות בית דוד, ובועז, עירות, כן, בועז,
כן, בגבורה, בו עוז וגבורה, סליחה, ובהפך עורף עורפה. וכשפרשה מאים חמותה, יצא ממנה עיקר קדושה שקלטה, ויצא ממנה סמך ה' גימטרי עדנות ונשאר הרפה. אנחנו רואים את גוליית הוא מילידי הרפה. ואילו היא נקראת עורפה, נכון? עורפה בעין, הרפה בעי. מה ההפרש בין העין של עורפה להי של הרפה? 65. למה? 70 פחות 5. 65. כן. 65 גימטרי עדנות. עדנות קדושה, שכינה. יצאה ממנה שכינה מעורפה אחרי שהיא פרשה מאים נעמי, הפנתה לעורף, ואז בעצם היא נפכה להיות הרפה, כן? ונבעלה לשמשון בבית האסורים וידעה את גוליית. וכל ילידי הרפה נפלו ביד דוד המלך השלום, דוד המלך עליו השלום. ומגילת צמיחת מלכות בדוד על ידי בעילת שמשון את הרפה, שהיה בה קצת מותרות קדושה משרי יהודה מחלון בעלה, ושאבה ממנו את שמשון לרעלה, והיינו לישועתך, קיוויתי השם שתצמח מלכות בית דוד אחר נשיכת הנחש על אז, והיינו הוא יחל להושיע את ישראל מן הפלישתים, שממנו תצמח קרן דוד המלך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. כן. עוד שתי שיעורים. כן.